בעקבות המצב הקשה, השורר בארץ ובעולם, ארגון מחגבי הסלע יוצא במבצע עולמי. קדושים תהיו, להגנה, לשמירה ולביטול הגזרות הקשות מעל ישראל, ולהחשת הגאולה ברחמים. אומר הזוהר הקדוש, אומר דבר עצום, עיקר היצר הרע בניוף. מה זה אומר? זה אומר שלא משנה מה אנחנו נעשה, שאנחנו רוצים להתפלל, אנחנו רוצים לעבוד השם, אנחנו רוצים לזכות את תפילה, ללמוד תורה, להרגיש את השם, רוצים להרגיש את השם. אי אפשר להרגיש שום דבר אם לא זוכים לשמירת המוס. זאת אומרת שאדם יחשוב שהוא רוצה לעשות כל מיני דברים, לעבוד על הנבא, לעבוד על הכל, הכל נגיד היצר יגיד לאדם, כן לא לעשות תכלית. כי אם אדם לא עושה את התכלית, לא עושה את השורש, אם אדם אין לו את השמירת הברית, הוא לא יכול להשיג שום עבודה בחיים שלו. אבל היצר רוצה לרמות אותנו, תעבוד על זה, תעבוד על זה. אבל כשאדם מגיע לעולם האמת, והוא לא עשה את מה שצריך לעשות לשמירת הברית, יגידו לו, הכל עשית, הכל יפה, אבל את העיקר לא עשית לשמירת הברית. איך אדם זוכה לשמירת הברית? אז מה שהעיניים רואות, זה מה שהמוח קולט. אין מה לעשות. לזכות לשמירת הברית, זה רק על ידי העיניים. כדי לשמור את העיניים שלו. להבין ששמירת העיניים, זה לא חסידות. זה לא עכשיו הוא איזה אדמור. זה דבר שהוא חובה, זה דבר שהוא דאורייתא, זה מהתורה, השם ציווה אותך לשמור את העיניים שלך. אין שום היתר להרים את העיניים שלך. אדם צריך לשמור את העיניים שלו. שנייה אחת אדם שמר את העיניים שלו, הוא ברא לו מלאך, מה הוא עשה בשמיים, איך הוא שימח את השם, כמה גזרות הוא ביטל לשמירה אחת, הוא שמר את העיניים, מה הוא פועל בשמירת העיניים שלו. אדם רק צריך להתפלל, כל הצדיקים, איך הם הגיעו לזה? רבי שמואל שפירא, 40 שנה לא ראה אישה, 40 שנה. רבי אבוחצירא מעיד עליו שהוא מחזיק 3/4 עולם על העיניים שלו. איך הוא זכה לזה? כל הזמן אני מתפלל, ריבונו של עולם, שמור את העיניים שלי, עבר נמר עוד שער. כי ידי שמירה את העיניים אפשר לזכות רק עד התפילה. אדם שיבין את זה, הוא יזכה לאושר, יהיה לו אושר, יהיה לו עונג. הוא יתחיל להרגיש את השם בעוצמות, הוא יתחיל להרגיש מה זה השם יתברך בעולם. אבל זה רק שמירת הברית, אדם צריך להתפעל להשם יתברך, להבין שזה העיקר. וכל העבודה שלו, וכל המצוות שהוא עושה, וכל מה שהוא עושה בחיים שלו, כל דבר שהוא עושה, שהוא מברך אשר קדישנו, מה זה קדישנו, הכל לכוון לשמירת הברית, שנזכה ללכת בדרך הזאת של שמירת הברית, ואנחנו נזכה להרגיש את השם יתברך, במהרה בעמנו, אמן כן יהי רצון. והיופי, העומק והמתיקות, היראה והטהרה, האהבה והשמחה, הדבקות והקדושה, להגיד בכל יום חסדך, התורה והמתיקות.